שלספר להם ניקיטה? כזה happy ending. אין לנו איפה לישון הלילה. התנהגו אליי ממש לא יפה כשהם שמעו שאני מישראל. יו, איזה רומנטי. קיבלנו תשובות לגבי הבדיקות קורונה. רותח ברמות, ופל רוסי עם ריבת חלב. לא ניסיתי את זה בחיים, בוא ננסה. מתוק, פחות אהבתי. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד יום בגיאורגיה. אנחנו ביום 7. איך הזמן טס? אנחנו עוזבים את המלון, עוזבים את בטומי. עכשיו נוסעים ל... טביליסי, חזרה. בדיוק, חוזרים לטביליסי ללילה אחד, ומשם חוזרים לישראל. זה מה שאני לובשת היום, טן טן טן. עשינו עצירה בדרך כי יש לנו 5 שעות נסיעה, כמעט 12, נאכל ארוחת סוג של בוריים כזה. אגב, יש בגיאורגיה דנקין דונאט, ויש להם גם ונדיז, שיש את זה גם בארצות הברית. כמה שאני רעבה. האמת שאף פעם לא אכלתי ונדיז. כן יצא לי לשתות בדנקין, ותמיד אנשים כאילו אומרים שזה ממש טעים וחייב לאכול שם. אני אנסה את זה פעם ראשונה. וואי, הדנקין נראה מגרה גם. כמה דונאט, וזה כזה יפה. אומייגאד, תראו, הוא גפלצת, יש לזה עיניים. השתייה עם הקצפת נראית מה זה מגרה, אבל אני אוכל כאן. חייבת להגיד שהלוגו אייקוני, היא מזכירה קצת את בילבי, נכון? יש כאן ליד סופר עם המון המון שתייה וממתקים. תמיד שאני בחול מעניין אותי לראות איך הסופרים אצלהם נראים. זה לא כזה שונה ממה שיש לנו בארץ. כמו שאתם רואים, זה פשוט נראה ממש מסודר. גם יש קטגוריה לכל דבר, ויש מבחר מטורף של ממתקים. הנראות של המקום נראה מאוד אסתטי. יש כאן גם גרביים, סימפסון. מה, יש גם צעצועים. יש כאן גם היגיינה. זה גם סופר רגיל וגם סוג של מקסטוק כזה. תראו איזה סוכריה על מקל מגניבה בצורה של אבטיח. אני סתם מתלהבת, אבל בדוק זה גם דברים שיש בארץ. פשוט התרשמתי מהסטייל של הסופר הזה. זאת אני סתם מתלהבת בחול, כי אני מתלהבת מכל דבר. ובמיוחד מתלהבת מעיצוב יפה. לא יודעת, ממש אהבתי את העיצוב של המקום הזה. ייי, זה מוכן. בתיאבון. הקולה שלהם בטעם שונה. הכל זה סירופ, כן. הצ'יפס טעים. גם הם לא מקלפים את זה עד הסוף. טעים. הזמנתי עכשיו מדנקין דונאט דונאטס ושתייה לי ולניקיטה. אני לא מבינה כלום במה שרשום כאן, אבל זה הסכום של הכל ביחד. זה מוכן וזה נראה כזה יפה ומגרה. זה הדונאט שבחרתי, אהבתי שהוא צבעוני. ניקיטה לקח את הדונאט עם המרשמלו ושוקו חם. מבחן הטעימה, בוא נראה איך זה. לדעתי סטארבקס הרבה יותר טעים. אני יודעת שיש תחרות בין סטארבקס לדנקין. לא יודע, אני לא אוהב קפה קר. הקפה קר שאני מכינה יותר טעים. האמת שכן. אני מרגישה שאני לא צריכה לקנות, אני יכולה להכין לבד. את מפנקת את עצמך יותר טוב. הכל אצלהם נורא פוטוגני. נראה לי בגלל זה אנשים מזמינים. יש לי טעם של סופגניה. זה בטעם תות. טוב, אז הגענו לטביליסי, אבל בעיה קטנטונת. המוטל שהיינו צריכים לישון בו, אז הוא ביטל לנו מבלי להודיע לנו שהוא מבטל לנו, אז אין לנו איפה לישון הלילה, למרות שעכשיו השעה כאילו 3:20, שזה די סבבה. כאילו אם היינו מגיעים בערב זה היה מבאס, כי אז היינו צריכים ממש במהירות למצוא מקום לישון בו. אז עכשיו אנחנו בחיפושים אחרי מוטל אחר שיש לו מקום בשבילנו. טוב, מצאנו מלון אחר שקיבל אותנו. אנחנו עכשיו לא נוסעים באוטו כדי להחזיר את האוטו שהזכרנו כל השבוע הזה. אחרי זה נלך לאכול ארוחת ערב, ואז נחזור במונית. בגלל שעכשיו אין לנו אוטו, אז גם מחר נחזור במונית.
הופה. מצאנו כאן מקום לאכול בו. יש כאן טורטיות, עניינים. הזמנתי לפה עם שווארמה וקולה. יש בפנים רימון? וזה חריף? טיפה. ממש כמו בישראל. בגלל הקורונה, אז הם שמו כזה קירות שמפרידים בין כל כמה שולחנות. אז כן, יש חומה ביני לבניקיטה. סיימנו לאכול. היה סופר טעים. היה טעים, אבל הם כאילו שמו לי פול של חריף. ואני בכללי שונאת שווארמה. הם אמרו לי שזאת המסעדה הכי טובה בעיר של השווארמה. אמרתי, טוב, יאללה, ננסה, נאכל. וביס ראשון, וואו, טעים. ביס שני, אימאלה, כמה חריף שמו לי. ולמה שמו לי חריף? לא ביקשתי. אני פשוט רוצה להגיד שזאת הייתה השווארמה בין הכי טובות שאכלתי בחיי. אתם אוהבים שווארמה? נראה לי אני הבן אדם היחיד שככה יורד על שווארמה. אנחנו עכשיו בדרך לגשר מאוד יפה שנמצא כאן. השמיים מסמנים שהולך לרדת גשם, ואנחנו לא הבאנו את המטריה. וואלה, כולם לבושים, ככה כמה שכבות, אני רק שכבה אחת, לא קר לי. אני חושבת שהחום של ישראל נדבק אליי. מה זה? הייתי בטוחה זה כלב אמיתי, למה אתה עובד עליי? תראו איזה עץ. וואו, איזה עץ יפה! בכללי המקום הזה ממש יפה. סוג של מרכז? תראו, הרכבל נתקע. אמרתי לכם, זה יכול לקרות לנו גם. יש כאן שוק. תכלס, בכל מקום כאן יש שוק. בכל איזה כמה רחובות תמצאו שוק בעיר הזאת. הגענו לגשר! יש כאן מלא מלא אנשים שמציעים כל מיני שייט, לעלות על כדור פורח, לעלות על אוטובוס תיירים, כאילו כל איזה כמה מטרים מישהו בא ועוצר אותנו. די מיצינו. יואו, איזה רומנטי! זה נראה כמו בדיסני וורלד. בלילה ממש יפה כאן. אומייגאד, האורות בתוך הזכוכית. וואי, איזה חלומי זה. תראה את ההשתקפות של כל האורות. אני מרגישה כאילו אני באיזה אגדה של דיסני. איזה סיום מושלם ליום אחרון. זה ממש סיכום כזה של כל הטיול. כזה happy ending למסע שלנו. איזה חתיכים, וואו. תגידו לי, אם יצא לכם להיות בגיאורגיה? וואלה, הייתי באה לכאן שוב. כאילו, חייבת להגיד שהחוויה מדהימה. גם אנשים, גם אוכל, גם מקומות יפים. בזמן שהם מאחוריי עושים מלא בוק תמונות, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ שלי אם נהניתם מהוולוגים ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן אז תגיבו אורות זוהרים. אני אעשה לכם עכשיו סיור בחדר במלון האחרון שלנו. כאן אפשר לתלות דברים, כאן יש את החדר מקלחת, יש כאן שירותים, מקלחת, לא משהו שונה מאחרים. וואלה, אהבתי את העיצוב. האמת שהטפט טיפה מזכיר לי את העיצוב בבית של סבתא. כאן יש לנו את ניקיטה. לא בכל חדר פה יש את ניקיטה. נכון, זה בלעדי. VIP, בדיוק. קניתי אותו פלוס החדר. מה? מה אתה בוכה? דומם? כן, אתה דומם, אתה מאוד דומם. הנה, תראה. אוו. לא, לא, בלי אוו, אין לך רגשות, אתה דומם. צ'רלי ביט מי. אתה מיטה. צ'רלי ביט, מה זה? כאן יש לנו את המיטה, שולחן, טלוויזיה, מגירות. כאן יש לנו דומם, אפשר ללטף את הדומם ולהגיד לו, רוצה חטיף? בוא, קח, קח. זה ממש קרינג'. בוא נראה את הנוף מהחלון. אז הנוף זה בעצם רחוב. קיבלנו תשובות לגבי הבדיקות קורונה, שנספר להם ניקיטה. אנחנו שליליים, וגם סרגי ואלינה שליליים. האמת שאני לא מופתעת. אנחנו שומרים. וגם כאילו הרגשתי מעולה. רציתי לספר על עניין האנטישמיות בגיאורגיה. נראה לי שבכל מדינה שהייתי בה אי פעם נתקלתי באנטישמיות, אפילו כאילו הכי בקטנה בעולם. כאילו יש מדינות שנתקלתי
נתקלתי במלא אנטישמיות, ויש מדינות שנתקלתי בקטנה, ופה אפילו פעם אחת לא נתקלתי באנטישמיות, ויותר מזה אני יכולה להגיד לכם, סתם ברחוב כזה, אנשים שכזה מתאים לך כל מיני דברים, נגיד סתם שייט וכאלה, אז הם יודעים גם קצת עברית, כזה אתה אומר, הם אומרים כזה שלום וכאלה, וגם נהגי מונית, נגיד, כשכמה פעמים הזמנו נהג מונית, אז הוא ידע מה זה ישראל, והוא ידע, לפעמים הם ידעו טיפה טיפה עברית, ואפילו אחד שם לנו שירים בעברית. כן. כי סיפרנו לו שאנחנו מישראל, ואז הוא ישר שם לנו שירים, ואנחנו כזה, אומייגאד, זה כאילו אנחנו בנסיעה במונית בישראל. ואנשים ממש נחמדים, מי שהיה בגיאורגיה, אם יצא לכם להתקל באנטישמיות כאן, כי אנחנו לא נתקלנו, ומעבר לזה הרגשתי מקובל, לא מקובלת, אבל כאילו הרגשתי כזה, שאני אומרת שאני מישראל, ואף אחד לא בא ונותן לי סתירה. כאילו זה עצוב להגיד את זה, אבל קרו לי מקרים לא נעימים בחול, שאנשים התנהגו אליי ממש לא יפה כשהם שמעו שאני מישראל, וכאן הכל התקבל באהבה. אז איזה כיף, תודה רבה לגיאורגיה שאתם לא אנטישמים. אוהבי אדם, נקרא לזה ככה. נראה לי נכנס לי משהו בשן. בוקר טוב. אנחנו בגיאורגיה ביום השמיני והאחרון. היום אנחנו עוזבים. קצת עצוב. ככה הנוף מהחלון נראה בבוקר. אני חייבת להגיד שאני אוהבת את הקור כאן. הוא לא קר לי באמת. הוא פשוט נותן לי אוויר לנשימה. עכשיו השעה זה 7 בבוקר, וליטרלי אין כלב ברחוב, תרתי משמע, כי בדרך כלל יש כאן כלבים כל הזמן. אפילו לאוטובוס אף אחד לא עלה עכשיו. אז היום אנחנו חוזרים לישראל. האמת שמאוד התגעגעתי. כיף לי כאן, שלא תבינו לא נכון, פשוט. והרבה זמן שלא הייתי בחול, אז מן הסתם שחיכיתי לרגע הזה, אבל אני אוהבת את הבית. הגענו לשדה תעופה. חזרנו ממש לנקודת ההתחלה, זה אותו השדה תעופה שהיינו בו כשהגענו לכאן, זה בטיביליסי. Back to Israel. תראו על הכרטיס טיסה, תנסו לכתוב בגרוזינית, יש כאן את האותיות שלהם. הנה דיוטי פרי, הגענו למקום האהוב עליי, דנקין דונאט. מה בא לך ניקיטה? ניגח אמריקנו או קורסון? אפשר לקנות כוסות שלהם. אני לקחתי קפה קר עם סירופ שוקולד וקצפת, כי אני שרופה על קצפת. וואו, זה הרבה יותר טעים מהקודם. האמת שיש איזה טעם של שוקו, יכול להיות שהזמנתי שוקו ואני לא... לא משנה, טעים יותר. הזמנתי גם בייגל עם גבינה לבנה. מבחן הטעימה. הרבה יותר טעים ממה שזה נראה. נכנסים למטוס. ייי. I'm coming home, I'm coming home. תמיד כיף לחזור לארץ, אין מה לעשות. כן. חול זה חול, אבל בית זה בית. לגמרי. מילות חוכמה מפי ניקיטה. יש לי משפטים מפה, זה אין סוף. מתחיל להיות קר כאן. אנחנו גם נגיע לישראל. נגיע לישראל, יהיה חם ברמות. טוב, אתם יושבים ביחד, אני יושב בנפרד, אז בבקשה. הפעם אנחנו לא באלעל, אנחנו ב... איך קראת לזה? My Way Airlines. הנה, זה הסמל שלהם. Thank you and have a pleasant day.
קבלו כמה אנשים מחכים לנו. Oh my god, אפס אנשים. יואו, כמה שזה מרגש. ישר אחרי הטיסה, כמו שאמרתי לכם, אז הולכים למתחם של בדיקות קורונה. אם חס וחלילה נדבקנו במטוס, יש כאן מלא מלא עמדות לבדיקה, ככה שלא צריך לחכות בתור יותר מדי. זאת הבדיקה השלישית שלי בחיים. פעם שלישית גלידה. תודה, יום טוב. זה היה גם כואב, כמו הבדיקה הקודמת. והפעם הוא עשה לי פעמיים. טוב, אז אלו כל הוולוגים מגיאורגיה. מקווה שנהנתם. וספוילר, אנחנו כולנו שליליים. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו ברוכים הבאים, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.